שלום, כאן רון סיסו, והיום אני רוצה לדבר איתכם על משא ומתן. פסט, בינינו, כשאתם יוצאים למשא ומתן, אתם מתכוננים לפגישות? חשבתי ככה. במיוחד בשבילכם הכנתי את הטופס הזה. כן, טופס הכנה למשא ומתן. באמצעות הטופס תוכלו להתכונן טוב יותר למשא ומתן שלכם. תוכלו לבנות את העמדה שלכם, תוכלו להעריך מה הצד השני רוצה, תוכלו להגיע לפגישה ולא להיות מופתעים. בנוסף, בטופס יש גם אזור לסיכום הפגישות. האזור הזה, חוץ מלעזור לכם לסכם את מה שהיה במשא ומתן ולזכור לקראת הפגישה הבאה, יעזור לכם גם כן לשפר את המשא ומתן שלכם. תוכלו לדעת מה היה בפגישה, מה עבד, מה לא עבד ואיך לשפר את זה. רוצים את הטופס? אין שום בעיה. מלאו את הפרטים שלכם פה למטה, לחצו שלח, והטופס בדרך אליכם. אהבתם את הטופס? שלחו אותו לחברים, אני בטוח שגם הם יאהבו. יש לכם שאלות, רוצים פרטים נוספים? אין שום בעיה. פה למטה יש מקום להגיב. תגיבו, תעלו את השאלות שלכם, ואני מבטיח שכל אחד יקבל תשובה. להתראות.